מכל בניי, אוהב אני דווקא את ביתי הקטנה. הבת שלי זכריה. ואסביר לכם מדוע. הנה, לפני שבוע אמרה לי, אבא, אני רוצה עוגר. אני כל הילדים בגן יש עוגר, אני גם, אני רוצה עוגר. אז הלכתי לחנות חיות, ואמרתי לו שאנחנו דתיים, ואם יש לו עוגר שומר מסורת. הוא אמר לי, שמע, אין לי, בוא, נבחר לך, בבקשה, כל דבר אחר. הרמתי את ראשי, ומבין כל הכלובים, חייך אליי עכבר יפהפה, עכבר בצבע אפור עכבר, עיניים שחור דבש יפהפה, ולא סתם עכבר היה זה, אלא עכבר מהוגר, ממאזן ארנב, מי שמכיר. עכבר, בן למשפחת ארנבים גדולה במרוקו. הסבא שלו היה ארנב של המלך, רבותיי. לא סתם. בקיצור, קנינו אותו. ומה אמר לכם? חמד של ארנב, איזה הליכות, איזה נימוסים. ממש ארנב צנוע. נכבה אל הגזרים, כמו שאומרים. בקיצור, אני ובתי חשבנו יחדיו, והחלטנו לקרוא לו חומיאל, מכיוון שהוא היה זריז מאוד. בקיצור, מקסים, אבל מה? בעיה אחת הייתה לו. היה נושך, אתה עושה לו כך עם האצבע, נושך. היה נושך קבלים בבית, היה נושך את הכיסא, היה נושך ארונות. ולפעמים, בלילות, אף היה מתגנב למיטתי ונושך קריות, רבותיי. וזה כבר לא נעים, כמו שזה דוגמה לא נעים. אני רואה שזה נעים לכם, אבל לי זה. בקיצור, התקשרתי לאותו מוכר ואמרתי לו שמדובר בארנב נושך קריות. אז הוא אמר לי, זה נורא פשוט, ידידי, פשוט תאלף אותו. תעבוד איתו בשיטת המקל והגזר. וכך עשיתי, רבותיי. למחרת, כל פעם שהיה נושך או עושה מעשה רע, הבאתי לו מכה עם המקל. ואם היה עושה מעשה טוב, הבאתי לו מכה עם הגזר. לא עבר הזמן ולמחרת הוא מת. מה אמר לכם רבותיי? זה קרא אותי לגזרים. תעזבו רבותיי, בואו נעבור הלאה לשיעור, מספיק דברים מצערים. בואו קצת פרשת השבוע. ובכן, פרשת השבוע עוסקת בדיני נשים, פרשת כי תחפור. אומר שם הכתוב דבר נפלא. אומר הכתוב, טוב לה לאישה גדולה שתישא על עצמה תיק גדול ומטפחת. ושואלים מדוע, מדוע שכך, מדוע דווקא תיק גדול? עונים לו, מכיוון שאם תיק קטן, עלולה להראות גדולה יותר. וחוששים מכבודה. אם כן, רבותיי, מדוע המטפחת? עונים לו, על מנת שתנפף ברוח ותמצא חתן. כך היה נהוג אז, כך גם אשתי התחילה איתי. הייתה לה מטפחת יפהפיה, גדולה כזאת. לא טבעי, מסיליקון, אבל גדולה, רבותיי. משהו. כן, תראה, רבותיי. נדבר בעוד זה סיפור קצרצר, קצר קשועל. בשבת האחרונה, טיימתי עם ביתי הקטנה, כך טיימנו בשבת בשדות, ובטעות, תוך כדי הליכה, היא דרכה על גללי ארנב. אז היא אמרה לי, איכס, אבל דרכתי על חרה, מה נעשה, מה הדין? השפשתי בטובים ואמרתי לה, ראשית, לא אומרים איכס על חרה. שנית, אומר הכתוב דבר נפלא, רבותיי. גללי ארנב וצב שנתגלגלו במדרון בערב שבת או בחג, אסור לגלגלם חזרה או לחסותם, מכיוון שמדובר במלאכה ואסורה. ואני בא ומקשה ואומר, ומה אם נמרחה ואין צורה לה? מה עוד יעדים, רבותיי? האם עוד יעדים מותר לגלגלם חזרה? הרגע החילוני, מורידת לכם תסכים לחרה, באמת. קצת חשיבה, כך לטיפול קטן, אני רוצה איזה חידת היגיון, רבותיי, לפיפול ההיגיון והיום. יש דתיים בקהל? אולי איזה רב? סליחי, יעד עם הזקן שם. תמרי בבקשה, שימי לב, חידת היגיון. מי אמר למי, אנוכי אברהם והצרה עימנו? לא יודע, חיתה זמן, יש פה טריק של היגיון, לקחת זמן גם אני.
ולסיום רבותיי, ברשותכם הנושא גם כן איזה סטנדאפ קטן כמו כל הצעירים פה, אם אפשר. תודה. סטנדאפ. מכירים את זה שאתם באמצע ברית מילה ובטעות חתכתם אורלה יתר על המידה? ואז לא מעים לכם ההורים וכל זה, אז אתם אומרים להם, זה הקטן גדול היה. קרא לי בר. סיפרתי לחבר'ה, נפלו מהפרוקת. תודה רבה, מיטי הרב מצליח, רבותיי. אשריכם.